הנושא שלנו היום הוא הפרשת חלה ציבורית. מעבר להפרשת חלה בבית הפרטי, אפשר לומר שאין שליחה שלא עשתה או לא תעשה ערב של הפרשת חלה. גם בציבור הדתי הכללי מקובל מאוד היום לעשות ערב של הפרשת חלה ציבורית. מדובר במצווה נעימה מאוד שנשים מתחברות אליה מהר, יש בה גם סגולות שונות, ולכן היא כלי נהדר לערוך סביבה ערב שלם של יידישקייט. אלא שבהפרשת חלה ציבורית ישנם כמה וכמה הלכות חשובות מאוד וחובה לדעת אותם כדי לא להיכשל חס ושלום בברכה לבטלה או בעניינים אחרים. לפני שנדבר על פרטי ההלכות, נדבר קודם על מצוות הפרשת חלה בכללותה. מה באמת כל כך מיוחד במצווה של הפרשת חלה, ולמה קיום המצווה הזאת בפועל מוטל על האישה דווקא? אפייה של לחם או של חלות היא היצירה הכי משמעותית במטבח. לא מדובר רק על בישול של חומר שהוא כבר קיים, כמו דג או בשר, שרק שמים אותו בסיר עם תבלינים וירקות, והאש כבר מבשלת ומכינה אותו בעצמה. אפייה היא יצירה חדשה לגמרי, שהאישה יוצרת בכוחות עצמה מחומרי גלם של קמח ומים וכולי. לחם הוא גם האוכל הבסיסי ביותר בחיים של האדם, ועל פי דין הוא גם האוכל החשוב ביותר בכל סעודה. אין סעודת שבת או חג, אין סעודת מצווה כמו חתונה, בר מצווה, ברית וכדומה, שאין בה לחם או חלה. כשאומרים סעודה מתכוונים על פי דין ללחם. את כל השאר אוכלים בסעודה עם הלחם. הברכה האחרונה על אכילת לחם, ברכת המזון, היא ארוכה וחשובה מאוד, שיש בה את כל הבקשות הגשמיות שאדם מבקש, כי הלחם הוא המזון הבסיסי והעיקרי בחיי האדם. לכן, באפייה של לחם או של חלות, יש חדוות יצירה מיוחדת, יותר מאשר בבישול של כל סוג אוכל אחר, כי יש בזה יצירה חדשה של מוצר מזון בסיסי מאוד שעליו יחיה האדם. יש גם הלכה מיוחדת בשולחן ערוך שמצווה לאפות חלות לכבוד שבת. הסיבה לזה היא בגלל מה שאמרנו, שמדובר ביצירה אמיתית וחשובה וראוי שהיא תעשה לכבוד השבת. כאשר עם ישראל היה במדבר, שהלחם שהם אכלו היה מן שירד מהשמיים, הם לא עשו בו הפרשת חלה, כי המן היה יצירה של הקדוש ברוך הוא. אבל כאשר הם נכנסו לארץ והתחילו לזרוע באדמה וליצור בעצמם את הלחם, אז הקדוש ברוך הוא ציווה אותם לראשונה במצוות הפרשת חלה להפריש חתיכה מהעיסה לכהן, ראשית הריסותיכם חלה תרים ותרומה, כדי לבטא שגם היצירה החדשה של לחם שהם התחילו ליצור בכוחות עצמם, כביכול גם היא באה מהקדוש ברוך הוא שברא את הכל ונותן לנו את הכוח לעשות מה שצריך. כדאי לציין שבימינו, שרוב עם ישראל לא גר בארץ ישראל, מצוות הפרשת חלה היא רק מדרבנן. בנוסף לזה, חז"ל תקנו להפריש חלה גם בחוץ לארץ. שנת תשנ"א הייתה השנה האחרונה שבה הרבי שלח מצות לקהילות חב"ד, ובראשם לארץ ישראל. הסדר כל השנים, חוץ מהשנה האחרונה, שנת תשנ"א, היה שהרבי שלח את המצות של ארץ ישראל לכפר חב"ד. והרב המורה דאסרה, אבא עליו השלום, יחד עם הוועד הרוחני של כפר חב"ד, היו מחלקים את המצות לציבור בבית הכנסת המרכזי בכפר חב"ד. אחד הדברים המעניינים שזכינו לראות סביב המצות שהרבי שלח לארץ הייתה ההפרשת חלה שהרבי הפריש בעצמו מהמצות בגן עדן התחתון על יד החדר של הרבי, וניגע בזה בהמשך בעזרת השם. כולנו יודעים שישנן שלוש מצוות מרכזיות ששייכות באופן מיוחד לאישה. שלושת המצוות הללו רימוזות במילה חנה, השם של האימא של הרבי, רבנית חנה, והראשונה שבהן היא מצוות הפרשת חלה. למה חז"ל הטילו את הביצוע של הפרשת חלה על האישה דווקא? יש לזה שתי סיבות,
ומעניין שהן אותן שתי סיבות שבגללן הטילו חז"ל על האישה את מצוות הדלקת נרות שבת. את שתי הסיבות הללו, בקשר להדלקת נרות שבת, מביא אדמו"ר הזקן בסימן רס"ג בשולחן ערוך. הסיבה הראשונה לגבי הפרשת חלה היא פרקטית. בדרך כלל האישה היא זו שלשה את הבצק ואופה את הלחם, לכן יותר הגיוני ויותר בטוח שהיא זו שגם תפריש ממנו את החלה. אם יחכו עד שהבעל יבוא להפריש, עלול לעבור זמן, ועלולה גם לצאת מזה תקלה שאולי יאכלו בטעות לפני ההפרשה חס וחלילה. לכן חז"ל הטילו את ההפרשה על האישה. אבל יש סיבה נוספת מהותית ופנימית יותר. הפרשת חלה היא תיקון לחטא עץ הדעת של האישה. האישה הראשונה בעולם, חווה, נוצרה מהדבר הכי גבוה בבריאה. היא נוצרה ממין המדבר. חווה נוצרה מצלע, מצלעותיו של אדם הראשון, שהיה מין המדבר, ולא סתם מין המדבר, אלא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אם כך, האישה נוצרה מהדבר הנעלה ביותר שהיה קיים בבריאה. לעומת זה, אדם הראשון עצמו נוצר מהדבר הכי נחות בבריאה. אדם הראשון נוצר ממין הדומם. הקדוש ברוך הוא לקח אפר ומים, לש אותם יחד ויצר מהם עיסה בצורה של בן אדם, ולתוך זה הוא נפח נשמה, כמו שאומר הפסוק, ויפח באפיו נשמת חיים. אדם הראשון שנוצר מעיסה של אפר ומים נקרא בחז"ל חלתו של עולם. החלה של העולם, כי הוא נוצר מעיסה, בדומה לחלה שנוצרת מעיסה. אדם הראשון שהיה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא עצמו, היה צריך בעצם לחיות לנצח. זאת אומרת, כל זמן שהעולם קיים, כי הקדוש ברוך הוא עצמו יצר אותו, ומעשה ידי הקדוש ברוך הוא הם נצחיים. אבל כאשר האישה נתנה לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת, נכנסה באדם הראשון רוח טומאה, רוח של סיטרא אחרא, ונגזרה עליו מיתה. חז"ל נתנו לאישה הזדמנות לתקן את החטא הזה. כאשר האישה מקיימת את מצוות הפרשת חלה והיא מכניסה קדושה בחלה, היא מתקנת בזה את המעשה של חווה בחטא עץ הדעת, שהכניס רוח טומאה בחלתו של העולם באדם הראשון. אם כך, מצוות הפרשת חלה היא הזדמנות שנתנו לאישה לקדש את החומר, להאיר באור רוחני את המזון הבסיסי ביותר של הבית, לקדש את המזון שהיא תגיש לבעלה ולבני הבית שלה לאכול, לקדש את המזון שהוא פסגת היצירה של האישה במטבח, ובזה היא גם מתקנת את החטא של האישה הראשונה בעולם, חטא עץ הדעת של חווה. מצוות הפרשת חלה לא מביאה רק קדושה באוכל, אלא היא מביאה גם את האוכל עצמו. הפרשת חלה מביאה ברכה באוכל. הפרשת חלה היא סגולה לפרנסה. כתוב בספר החינוך שהיות שהלחם הוא המזון העיקרי שעליו יחיה האדם, והוא מסמל את הפרנסה, הרי כאשר מפרישים מהעיסה חלה להשם, זה מכניס את ברכת השם בפרנסה. יש גמרא במסכת שבת בדף למד ב' שהגמרא מוצאת לזה רמז נורא בפסוק. בפרשת הקללות של בחוקותיי אומר הפסוק כך: אף אני אעשה זאת לכם והפקדתי עליכם בהלה וזרעתם לריק זרעכם ואכלו אויביכם. אומרת הגמרא, אל תקרי בהלה אלא בחלה. זאת אומרת שביטול מצוות הפרשת חלה מביא חס ושלום את המצב של זרעתם לריק זרעכם. רש"י מביא שאחד הסימנים לצדקות של שרה אימנו היה בזה שהייתה לה ברכה בעיסה. במה זכתה שרה לברכה בעיסה? כתוב בספרים שהברכה באה מזה שהיא הפרישה ממנה חלה, והפרשת חלה היא סגולה לפרנסה. יש דבר מאוד מעניין נותן כוח לאישה, הרבה כוח, לקיים את שלושת המצוות שלה. כאשר אליעזר עבד אברהם הביא מסוף העולם את רבקה ליצחק, יצחק רצה לדעת האם רבקה ראויה באמת להיות אחת מארבעת האימהות של עם ישראל. הוא רצה לדעת האם מותר לו להתחתן איתה אחרי שהוא נעשה קדוש כמו קורבן עולה, כאשר הוא עלה על המזבח לקורבן בעקידה.
ואז יצחק שם לב ששלושת הסימנים שהעידו על הצדקות של אמא שלו, של שרה אמנו, היו גם אצל רבקה. מה הם שלושת הסימנים המיוחדים שהעידו על הצדקות של שרה ואחר כך של רבקה? אומר רשי, נר דולק משבת לשבת, ענן קשור על האוהל וברכה שרויה בעיסה. מה הסוד של שלושת הסימנים הללו? אפשר לומר בזה דבר מרתק. שלושת הסימנים הללו הם שלושת המצוות המיוחדות של האישה. נר דולק משבת לשבת, זה הנר ששרה הדליקה לכבוד שבת. רבקה עשתה את זה כבר בגיל 3, והרב מוצא בזה רמז שגם ילדה צריכה להדליק נרות שבת, ולא רק אישה נשואה. ענן היה קשור על האוהל כתוצאה מהקדושה והטהרה שהייתה באוהל. תורה מספרת שענן השם היה שורה על המשכן באופן קבוע כתוצאה מהקדושה שהייתה במשכן. על דרך זה היה ענן שרוי על האוהל של אברהם ושרה כתוצאה מהקדושה והטהרה שהייתה בו. זה כמובן רמז למצוות הטהרה. והברכה הייתה שרויה בעיסה כתוצאה ממצוות הפרשת חלה ששרה ורבקה קיימו בעיסה. שלושת הסימנים שיצחק ראה ברבקה היו בעצם שלושה סימנים שהעידו שרבקה היא לא עוד אישה ממשפחת אברהם אבינו, אלא מדובר באידיש אמאמה. מדובר באישה שראויה להיות אחת מארבעת האימהות של עם ישראל. וכך זה גם היום. סימני ההיכר של אידיש אמאמה, סימני ההיכר של בית יהודי, של עקרת בית יהודייה, הם ההקפדה על שלושת המצוות הללו שמיוחדות לאישה, הדלקת נרות שבת, הפרשת חלה ומצוות הטהרה. מעניין שהקיום של שלושת המצוות הללו לא נעשה בבת אחת, אלא בהדרגה. כאשר הילדה מבינה מהם נרות השבת והיא יודעת לומר את הברכה, שזה בדרך כלל בסביבות גיל 2, ובוודאי לפני גיל 3, היא מתחילה להדליק נרות שבת. כאשר היא מגיעה לגיל בת מצווה, היא מתחילה להפריש חלה, וכאשר היא מגיעה לנישואין, היא מתחילה לקיים את מצוות הטהרה. אי אפשר לדבר על המצוות של האישה בלי לציין נקודה נוספת, מיוחדת מאוד, שנוגעת גם למצוות הפרשת חלה, וזוהי נקודה מרתקת. בכל שלושת המצוות שניתנו לאישה, יש מנהג, לפחות בחלק מקהילות ישראל, שהאישה תבקש בקשות בזמן שהיא מקיימת את המצווה. אין דבר כזה אצל איש, אצל גבר. הגבר לא מבקש בקשות כאשר הוא לובש ציצית או תפילין או כאשר הוא מנענע את ארבעת המינים. אבל האישה מבקשת בקשות כאשר היא מקיימת את שלושת המצוות המיוחדות שלה. היא לא חייבת לומר את הבקשות בדיבור דווקא, כל עידה והמנהג שלה בזה, אבל במחשבה. האישה מבקשת בקשות כל פעם שהיא מקיימת את המצוות המיוחדות שלה. כשהיא מדליקה נרות שבת היא עוצמת את העיניים ומבקשת. כאשר היא מפרישה חלה היא מבקשת. בזמן הטהרה היא שוב מבקשת. למה? למה דווקא האישה מבקשת בקשות כאשר היא מקיימת את המצוות שלה? אבל האיש לא מבקש בקשות כאשר הוא מקיים את המצוות שלו. אז נראה לומר שהסיבה לזה היא כי המצוות שניתנו לאישה הן לא מצוות פרטיות שנוגעות לרגע מסוים בלבד. למצוות שניתנו לאישה יש השפעה מערכתית, השפעה מכרעת על הבית כולו. היות שמדובר בפעולות שמשפיעות על הבית באופן מערכתי ויסודי, לכן צריך ונכון לבקש בזמן הזה שקיום המצווה באמת יביא איתו את הברכה הגדולה. קיום מצוות הטהרה כראוי מביא לעולם ילדים בריאים, יראי שמיים, עם משיכה לענייני קדושה. אין דבר יותר מכריע מזה. מצוות הדלקת נרות שבת, ובפרט כאשר ההדלקה נעשית בפמותים יפים ובנרות יפים, גורמת שהבעל, הבנים והחתנים יהיו תלמידי חכמים. הדלקת נרות שבת על ידי האישה מביאה גם אריכות ימים לבעל ולאישה, שהם היסודות של הבית. היא גם סגולה לשלום בית. כך מפורש בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן ובמכתבים של הרבה. גם זה עניין כללי ביותר, וקיום מצוות הפרשת חלה מביא פרנסה לבית, וגם זה דבר חשוב ומכריע, כי איך אפשר להעמיד בית ולגדל ילדים כראוי בלי שתהיה פרנסה ראויה בכל המצטרך?
היות ששלושת המצוות של האישה מביאות ברכות בעניינים היסודיים הללו, לכן נוהגים לבקש בזמן הזה על אותם עניינים. מה שמנחה אותנו ומוביל אותנו, חסידי חב"ד, הם הדברים של רבותינו נשיאינו. מנהג של הרבים, אמרה של הרבים, הוראה של הרבים, זה מנהג חב"ד. הרבי הקודם כותב בליקוטי דיבורים, הוא מביא את מנהג נשי ישראל לבקש בקשות בזמן שהן מקיימות את המצוות שלהם, והוא כותב כך, התחינות שנשי ישראל אומרות לפני ואחרי הדלקת נרות שבת, שהשם יתברך יאיר את ביתן בשלום הבית הנכון ביותר ובנחת מילדיהן, התחינות שלפני ואחרי הפרשת חלה, שהשם יתברך ייתן לבעלה ולמשפחתה פרנסה בהרחבה, ושהבית יהיה מלא בכל טוב, כדי שיוכלו להחזיק לומדי תורה ולחלק צדקה ביד רחבה. התחינות שלפני ואחרי התארה, שהשם יתברך יזכה אותם בילדים טובים ובריאים שיגדלו, אנשים ונשים ישרים, כל המנהגים הללו, אומר הרבי הרייץ, תורה הם. לפי זה יוצא, בעצם, ששלושת המצוות של האישה מביאות ברכה בבוני, חיי ומזויני. מצוות התארה מביאה ברכה בבוני, בילדים טובים, בילדים בריאים. הדלקת הנרות מביאה ברכה בחיי, באריכות ימים של הבית, של הבעל והאישה, וגם בחיים הרוחניים של בני הבית, שיגדלו תלמידי חכמים. והפרשת חלה מביאה ברכה במזויני, בפרנסה. למדנו אם כך, ששלושת המפתחות של העניינים הכי אמיתיים והכי חשובים והכי מרכזיים בבית נמצאים ביד האישה, הבוני, חיי ומזויני, נמצאים בשלושת המצוות המיוחדות שניתנו לאישה. אם כך מובן, כמה חשוב שהאישה תנצל את הזמן היקר הזה שבו היא מקיימת את שלושת המצוות שלה כדי לבקש את הברכה עבור שלושת העניינים המרכזיים הללו של בוני, חיי ומזויני, רוויחי ובכולם רוויחי. נדמה לי שאפשר לנצל את האירוע של הפרשת חלה ציבורית, לדבר על הנקודה החמה והמחזקת הזאת, על הזכות של האישה להביא ברכה לבית בכל העניינים הללו באמצעות קיום שלושת המצוות שלה. רק נציין שהמצווה של הפרשת חלה מקובלת בעולם כסגולה לברכה כללית בכל מיני תחומים, לא רק בפרנסה, ומכאן מנהג העולם שנשים מצטרפות או אפילו מתאספות יחד כדי להפריש חלה לזכות אדם שזקוק לרפואה או לילדים או לישועה בכל תחום אחר, וגם לזה יש מקורות בספרים, בדברי חז"ל. עד כאן ובאופן כללי על שלושת המצוות של האישה, וניגש כעת להלכות המרכזיות בהפרשת חלה, בדגש על הלכות שנוגעות להפרשת חלה ציבורית. קודם כל, מצוות הפרשת חלה קיימת רק על עיסה שעשויה מחמשת מיני דגן, זאת אומרת, מחיטה, שעורה, כוסמין, שיבולת, שועל ושיפון. לא מפרישים חלה מעיסה שעשויה מקמח אורז או מקמח תפוח אדמה או מקמח תירס או מקמח של כל מיני קטניות אחרות. כאשר הבצק עשוי מחמשת מיני דגן, הוא חייב בהפרשת חלה, בין אם אופי ממנו לחם, או פיצה או מיני מזונות, וגם אם הוא נועד למילוי בשר או תפוח אדמה או כל סוג של מילוי אחר, חייבים להפריש ממנו חלה. מהו שיעור העיסה להפרשת חלה? אז לא מכל גודל של עיסה צריך להפריש חלה. השיעור להפרשת חלה נקבע אך ורק לפי כמות הקמח שיש בעיסה. המים או הביצים, הסוכר או המרגרינה וכל הדברים האחרים שמערבבים בעיסה לא מצטרפים לשיעור שמחייב בהפרשת חלה. זאת ההלכה הראשונה. נקודה שנייה, עיסה שיש בה קמח פחות מהשיעור שמחייב בהפרשת חלה, אבל שמו בה חומרי תפיחה שהתפיחו את הבצק עד שנראה כאילו יש בה קמח בשיעור של הפרשת חלה, נוצר כאן בצק גדול. עיסה כזאת לא חייבת בהפרשת חלה, כי שוב, החיוב בהפרשת חלה נקבע אך ורק לפי כמות הקמח ששמו בפועל בעיסה. ונקודה שלישית, קורה לפעמים שבעיסה עצמה לא שמו כמות של קמח שמחייבת בהפרשת חלה, אבל אחרי שהבצק תפח, שמו לב שהוא קצת דביק. הוא נדבק לידיים או לשולחן בזמן שמרדדים אותו, ולכן
פיזרו קמח על השולחן או על הבצק, כדי שהוא לא ידבק. גם הקמח הזה מצטרף לשיעור הקמח שמחייב בהפרשת חלה, כי הקמח הזה הרי נכנס לתוך הבצק עצמו. ובמילא, אם בצירוף הקמח הזה יש בעיסה כעת כמות של קמח שמחייבת בהפרשת חלה, חובה להפריש חלה מהבצק. ונקודה רביעית, מהי באמת כמות הקמח שמחייבת בהפרשת חלה? אז יש בזה שלוש מדרגות. אחד, עיסה שיש בה פחות מקילו 230 גרם קמח, פטורה מהפרשת חלה. שתיים, עיסה שיש בה בין קילו 230 גרם קמח לבין קילו 666 גרם קמח, צריך להפריש ממנה חלה בלי ברכה. והמדרגה השלישית, עיסה שיש בה קילו 660 גרם קמח או יותר, חייבת בהפרשת חלה עם ברכה. ונקודה נוספת, נראה בהמשך בעזרת השם, שבהפרשת חלה ציבורית, אם לשים רק בצק אחד, צריך להשתמש בכמות הרבה יותר גדולה של קמח, כדי שאחרי החלוקה של החתיכות של הבצק לנשים שמשתתפות באירוע, עדיין יישאר ביד אחת מהמשתתפות בצק שיש בו קמח בשיעור שמחייב בהפרשת חלה. כי אם לא יישאר ביד אף אישה, כמות של קמח שמחייבת בהפרשת חלה, העיסה תהיה פטורה מהפרשת חלה, ובוודאי שאי אפשר יהיה לברך על ההפרשה. כאשר מתכוונים להשתמש בכמות קמח שהיא קרובה לכמות שמחייבת בהפרשת חלה, נכון מאוד, להוסיף עוד קצת קמח לכמות כדי לזכות במצוות הפרשת חלה. וגם, לא נכון להיות קרוב לגבול, כי אולי בטעות כן השתמשו בשיעור שמחייב בהפרשת חלה, ועלולים חס ושלום להגיע למצב שלא ישארו נכון ולא יפרישו חלה מעיסה שחובה להפריש ממנה. לכן, אם משתמשים בכמות של קמח שהיא קרובה לשיעור שמחייב בהפרשת חלה, כדאי ונכון להוסיף עוד קצת קמח ולהפריש חלה. ומכאן להלכות נוספות. העניין של אדם שעושה שני בצקים, ובכל אחד יש פחות משיעור חלה. נניח שאנחנו עושים ערב של הפרשת חלה, ואנחנו רוצים ללוש עיסה אחת שיש בה 3 קילו קמח. אבל במקום שהשליחה או אישה אחרת תלוש לבד עיסה גדולה של 3 קילו קמח, מחלקים את העבודה בין שתי נשים. שתי נשים מקבלות קערה, כל אחת קערה, עם כמות של קילו וחצי קמח, פלוס מים ושאר החומרים, אותם חומרים ממש בשתי העיסות. כל אישה לשה בנפרד את הקילו וחצי שלה, ויש לנו כעת שתי עיסות שבכל אחת יש קילו וחצי קמח, והעיסות הללו מונחות בשתי קערות נפרדות. האם אפשר במצב הזה לברך על ההפרשה? קילו וחצי קמח הוא אמנם שיעור שצריך להפריש ממנו חלה, אבל משיעור כזה מפרישים בלי ברכה, כמו שאמרנו קודם, שרק מקילו 666 גרם קמח מפרישים עם ברכה. ונשאלת השאלה, האם במקרה שישנן שתי עיסות נפרדות, שבכל אחת יש קילו וחצי קמח, והן מונחות בשתי קערות נפרדות, אפשר להפריש חלה עם ברכה? התשובה היא לא. לא מברכים על הפרשה כזאת, כי שתי העיסות לא מצטרפות לשיעור אחד, לשיעור של לברך עליו, כי הן נחשבות שתי עיסות נפרדות ולא עיסה אחת. כדי שהעיסות יצטרפו אחת לשנייה להתחייב בהפרשת חלה בברכה, צריך לעשות אחת משתי האפשרויות. או לשים את שני הבצקים בכלי אחד, והכלי יהיה מספיק עמוק או מספיק רחב כדי ששני הבצקים ייכנסו לתוך החלל של הכלי עצמו. במצב כזה, הכלי האחד מצרף את שני הבצקים, והם נחשבים לבצק אחד של 3 קילו קמח, ואז חל עליהם חיוב להפריש חלה בברכה. ומה תעשי אם אין לך בדיוק קערה גדולה שאפשר להכניס לתוכה, לתוך החלל שלה, את שני הבצקים הללו, אלא אפשר רק להניח את שני הבצקים הללו אחד על השני, כך שבצק אחד יהיה בתוך החלל של הכלי, והבצק השני יהיה מעליו מחוץ לחלל של הכלי. האם אפשר לברך על ההפרשה באופן כזה? התשובה היא שוב, לא.
רק אם שני הבצקים נמצאים בתוך החלל של הכלי, אז הם מצטרפים. אבל אם בצק אחד או חלק ממנו יוצא מחוץ לחלל של הכלי, כל מה שיוצא מחוץ לחלל של הכלי לא מצטרף לשיעור חלה. מה שניתן לעשות הוא דבר נוסף. אפשר לחסות את הבצק העליון עם הגבת או מפה באופן שהכיסוי יגלוש לצדדים, ואז הכיסוי הזה יצרף את שני הבצקים שהם יחשבו לבצק אחד ויתחייבו להפריש חלה בברכה. יש עוד אפשרות שתצרף את שני הבצקים יחד ויתחייבו לברך על ההפרשה, גם בלי להכניס אותם לחלל של כלי אחד וגם בלי לחסות אותם במגבת. כאשר מצמידים את שתי העיסות אחת לשנייה, והן נדבקו אחת בשנייה באופן כזה שאם ייקחו עיסה אחת, יתלש איתה חלק מהבצק של העיסה השנייה שדבוקה בה. במקרה כזה שתי העיסות נחשבות לעיסה אחת, והן מצטרפות יחד לחייב בהפרשת חלה בברכה, אפילו אם הן מונחות גלויות על השולחן או על השיש, והן לא נמצאות בחלל אחד של כלי, בחלל עצמו של כלי, והן גם לא מכוסות במגבת או במפה. ומכאן לעוד נקודה. בצקים מסוגים שונים, האם הם מצטרפים? יש דין חשוב נוסף מאותה משפחה של צירוף שני בצקים לשיעור חלה. עשית שתי עיסות נפרדות, שבכל אחת מהן יש פחות משיעור חלה. וכל עיסה עשויה מקמח מסוג אחר. או שכל עיסה מורכבת מחומרים אחרים, ואת מקפידה שהעיסות לא יתערבבו יחד, כי כל אחת, כל עיסה מיועדת למטרה אחרת, או לאדם אחר מבני הבית. למשל, עיסה אחת עשויה מקמח רגיל, והשנייה עשויה מקמח מלא, או מקמח ללא גלוטן. או שבעיסה אחת שמת סוכר, ביצים ושמן, ובעיסה השנייה לא שמת את החומרים הללו, כי היא מיועדת למטרה אחרת. הדין הוא ששני הבצקים הללו לא מצטרפים לשיעור חלה, ואפילו אם שמת אותם בתוך חלל של כלי אחד, וגם כיסית אותם במגבת, והן גם דבוקות אחת בשנייה, הן לא מצטרפות. כי היות שמקפידים שהעיסות הללו לא יתערבבו אחת בשנייה, כל אחת נחשבת עיסה נפרדת בפני עצמה, והן לא מצטרפות להיחשב עיסה אחת, לא לחייב בהפרשה ולא לחייב בברכה על ההפרשה. חשוב לציין כאן מקרה נוסף. עשית 2 קילו בצק, ואת מתכוונת לחלק את הבצק הזה ל2. בקילו אחד את רוצה לשים מילוי שוקולד, ובקילו השני מילוי של ריבה. האם חייבים להפריש חלה מהבצק הזה? התשובה היא כן, בהחלט כן. כי הבצק הזה התחייב בחלה כבר בשעה שהוא היה בצק. עוד לפני ששמו בו את המילוי, כי כל הבצק הוא אותו סוג של בצק. וההבדל הוא רק במילוי שישימו בתוכו אחר כך. לא מדובר בשני סוגים של בצקים, כמו המקרה הקודם שקילו אחד עשוי מקמח רגיל וקילו אחד מקמח מיוחד. לכן, הבצק הזה חייב בהפרשת חלה בברכה, למרות ששמים בקילו אחד שמים שוקולד ובקילו השני שמים מילוי אחר. נוסיף כאן עוד דין בסוגריים. אישה הכינה בצק משתי קילו קמח ועשתה מזה פיצה ושכחה להפריש חלה. הילדים לא ידעו שלא הפרישו חלה והם אכלו מהפיצה, רחמנא ליצלן, ונשאר רק קילו מהפיצה. האם צריך להפריש כעת חלה מהקילו שנשאר? שאלה כזאת נשאלה, מה הדין? התשובה היא כן, כי הקילו הזה התחייב בחלה, כי הוא היה קודם עם עוד קילו. זה שכעת יש כאן רק קילו, כי הילדים אכלו חלק, לא פותר את הקילו שנשאר מהפרשת חלה. מה הדין לגבי אדם שלש עיסה כדי לחלק אותה לאנשים שונים? אדם שעושה עיסה שיש בה שיעור שמחייב בהפרשת חלה, והוא מתכוון לחתוך את העיסה לחתיכות קטנות כדי לחלק אותם, את החתיכות הללו, לאנשים שונים שיקחו לאפות אותן בבית שלהם, ולא יישאר ביד אף אדם בצק בשיעור שמחייב בהפרשת חלה. עיסה כזאת פטורה מהפרשת חלה. אבל אדם שעושה עיסה כדי לחלק אותה לאחרים, כדי לחלק לאחרים ממנה רק אחרי האפייה, העיסה הזאת חייבת בהפרשת חלה. למשל, כאשר אופים בבית לפני חג הפורים,
אוזני המן, כדי לחלק אותם לאנשים שונים במשלוחי מנות. ויודעים שלא יישאר ביד בעלת הבית אוזני המן בשיעור שמחייב בהפרשת חלה. לא יישאר אצלה אוזני המן בשיעור של קילו 230 קמח. היא עושה את זה כדי לחלק את זה. האם חייבים להפריש חלה מהאוזני המן הללו? התשובה היא כן. כי החלוקה שלהם נעשית רק אחרי האפייה. כאשר הם היו בצק, הם היו ביד אדם אחד, והאפייה הייתה כאשר הם היו שייכים לאדם אחד. גם מהמצות שהרב חילק, כפי שהזכרנו קודם, שהרב היה שולח מצות לקהילות הנש, היה צריך להפריש חלה, כפי שראינו שהרב הפריש מהם, והרב הפריש מהם בברכה, למרות שכל אדם קיבל בסופו של דבר רק חתיכת מצה, ולא נשאר ביד אף אדם כמות של מצות בשיעור שמחייב בהפרשת חלה. אף אחד לא קיבל קילו 230 גרם מצות, קמח לבד. כל אחד קיבל רק חתיכה, או לכל היותר מצה אחת שלמה. ובכל זאת הרבה יפריש חלה מהמצות ובברכה, כי החלוקה של המצות נעשתה רק אחרי האפייה. לפי זה, אם בגן של הילד עושים בצק, ומחלקים לכל ילד חתיכה כדי שהילד יעשה ממנה לחמנייה. ואחר כך הגננת אוספת את כל החתיכות והיא יופה אותם בגן וכל ילד מקבל הביתה את אחת מהלחמניות. הוא לא מקבל את הלחמניה שהוא לש דווקא. הכל מתערבב יחד, אף אחד לא יודע איזה לחמניה לש כל ילד. כל ילד מקבל את אחת מהלחמניות. צריך להפריש חלה מהבצק הזה אם היה בו שיעור חלה. כי החלוקה נעשית רק אחרי האפייה. אבל אם מחלקים לילדים את הבצק עצמו, ולא נשאר ביד אף אדם אחד בצק בשיעור שמחייב בהפרשת חלה, העיסה פטורה מהפרשת חלה. לפי זה, בהפרשת חלה ציבורית, כאשר לשים עיסה אחת בשיעור חלה, וכל אישה מקבלת חתיכה ועושה ממנה צורה של חלה, ולוקחת לאפות אותה בבית הפרטי שלה, העיסה הזאת פטורה מהפרשת חלה. כדי שאפשר יהיה לקיים הפרשת חלה מרכזית, ציבורית, צריך ללוש מספיק בצק, כדי שאחרי החלוקה של הבצק לנשים שמשתתפות באירוע, עדיין נשאר ביד אישה אחת, אדם אחד, קילו 666 גרם קמח. ואז אפשר יהיה לעשות הפרשת חלה בברכה. יש בזה תנאי נוסף, ובהקדים. יש פוסקים שסוברים שגם אם לא מחלקים את העיסה לאנשים שונים וכל העיסה נשארת ביד האדם שהכין אותה, אלא שאין לאדם כוונה לאפות את כל העיסה באותו זמן, אלא הוא מתכוון לחלק את העיסה לחלקים ולהקפיא אותם ולאפות אותם בזמנים שונים. יש דעות שסוברות שהעיסה הזאת פטורה מהפרשת חלה. לכן למעשה, מעיסה כזאת מפרישים חלה בלי ברכה, אפילו אם יש בה קילו 666 גרם קמח. העניין הזה נוגע לאפייה רגילה בבית, אבל הוא נוגע גם להפרשת חלה ציבורית. כי הרי אנשים שמקבלות את החתיכות של הבצק, אופות אותו בזמנים שונים ובמקומות שונים, וזאת סיבה נוספת שאי אפשר לברך על ההפרשה הזאת. לפי זה בענייננו. השליחה או אישה אחרת שנשאר אצלה בצק בשיעור שמחייב בהפרשת חלה, צריכה לאפות את כל הבצק שישאר אצלה באותו זמן, ולא שהיא תופה חלק מהבצק הזה בבית חב"ד במהלך הערב, וחלק היא תופה אחר כך בבית שלה, אלא היא צריכה לאפות את כל השיעור של הקילו 666 גרם קמח במקום אחד ובזמן אחד, ואז אפשר יהיה לברך על ההפרשה הציבורית. ומכאן לדין נוסף, לגבי בצקים של אנשים שונים, אם הוא מצטרף לשיעור חלה. שתי נשים, שכל אחת מהן עשתה עבור עצמה קילו בצק. אחרי הלישה, הם הכניסו את שני הבצקים לחלל של קערה אחת. הבצקים הללו מצטרפים לשיעור חלה? התשובה היא לא. הבצקים לא מצטרפים לשיעור לחייב בהפרשת חלה, כי כל בצק שייך לאישה אחרת, וכל אישה רוצה את הבצק שהיא הכינה בעצמה. רק אם לנשים לא אכפת איזה בצק כל אחת ייקח לעצמה, אז שני הבצקים הללו יכולים להצטרף לשיעור אחד לחייב בהפרשת חלה. וזה, כמובן בכפוף לתנאי שהזכרנו קודם,
או ששתי הבצקים ייכנסו בשלימות לתוך חלל של כלי אחד, ואם בצק אחד או חלק ממנו יוצא החוצה, מכסים אותו במגבת, או ששני הבצקים יהיו דבוקים אחד בשני, עד שאם ייקחו בצק אחד, יתלש עם זה חלק מהבצק השני. באחת משתי האפשרויות הללו, שני הבצקים יצטרפו, כמו שאמרנו קודם. אבל זה פחות רלוונטי, כי בדרך כלל, כל אישה רוצה את הבצק שהיא הכינה בידיים שלה, ובמילא, שני הבצקים לא יכולים להצטרף לשיעור חיוב חלה. הדין הזה נוגע מאוד למקרה של הפרשת חלה ציבורית, שהיא מושקעת יותר, ובה כל אישה מקבלת ערכה של קערה עם קילו קמח, ולשה אותו בעצמה. השליחה, כך נוהגים, כך אמרו לי, שבמקרה כזה השליחה לשה עבור עצמה בצק של 2 קילו קמח, כדי שיהיה לה את השיעור, וכל משתתפת לשה בעצמה בצק של 1 קילו בקערה נפרדת שהיא מקבלת לכבוד האירוע. השליחה בוודאי חייבת לעשות הפרשת חלה מהבצק שלה, כי יש בו שיעור חלה. אבל מה הדין לגבי שאר הנשים? האם יועיל שכל זוג נשים יצרף את הבצקים שלהם יחד באחת הקערות כדי להתחייב בהפרשת חלה? אז לפי הכללים שלמדנו, התשובה היא שלילית. רק הבצק של השליחה חייב בהפרשת חלה, כי יש בו שיעור שמחייב בחלה וכולו נשאר אצל אדם אחד. אבל הבצק של הנשים האחרות לא חייב בחלה, כי אין בבצק של כל אחת בפני עצמה שיעור חלה. ולמרות שכל זוג נשים שם את שני הבצקים של הקילו בתוך קערה אחת, הם לא מצטרפים. כי בצק של אישה אחת לא מצטרף לשיעור חלה עם בצק של אישה אחרת, כי כל אחת אוהבת ורוצה את הבצק שהיא לשה בעצמה בידיים שלה. רק אם מדובר בנשים שלא אכפת להן לקחת את הבצק שאישה אחרת לשה, אז אפשר יהיה לצרף את הבצקים שלהם יחד לחייב בחלה. נניח אם ילושו את ה... יחלקו לנשים לפני זה כפפות, והם ילושו את הבצק עם כפפות, ובמצב כזה לא יהיה אכפת לכל אישה, לנשים לקחת את הבצק של לשה אישה אחרת, במקרה כזה אפשר יהיה לצרף, הבצקים יצטרפו לשיעור חלה. אבל אם עושים את זה בידיים, שבדרך כלל כל אישה רוצה את הבצק שהיא בעצמה לשה, הבצקים הללו לא יצטרפו לחיוב חלה, ובוודאי לא לחיוב ברכה. לפי זה, בהפרשת חלה ציבורית, ההפרשה והברכה יכולה להיות רק על השתי קילו שנשאר ביד השליחה או ביד אישה אחרת, אבל שאר הנשים שיש להם רק קילו אחד לא יכולות לברך, אם הן מקפידות שכל אחת ייקח את הבצק שהיא לשה. נדגיש, שאר הנשים לא יכולות לברך יחד עם השליחה בשעה שהיא מברכת, כי הן לא יכולות לברך על הבצק של השליחה, ובבצק שלהם הרי אין שיעור חלה. רק אם לכל אחת מהן יהיה לבד שיעור של קילו 690 קמח, גרם קמח, כל אחת תוכל לברך על החלה שלה בעצמה. מתי מפרישים באמת את החלה? מיד אחרי הלישה. אחרי התפיחה של הבצק, אחרי האפייה, מהו זמן ההפרשה? אז החיוב להפריש חלה חל כבר בשלב שהיא עיסה. לכן ההפרשה צריכה להיות מהעיסה, מהבצק, ואסור לדחות את ההפרשה עד אחרי האפייה. לומדים את זה מפסוק שכתוב ראשית אריסותיכם, דורשים חז"ל עיסתכם. זאת אומרת שצריך להפריש חלה כבר מהעיסה. צריך לזכור עוד שאם לא הפרישו חלה מהעיסה ואפו אותה בתנור, נבלע בדפנות של התנור טעם מעיסה שהיא טבל ואסור לאכול אותה. יוצא שבדפנות של התנור נבלע איסור, אז יש כעת בעיה להשתמש בתנור. אם כך, צריך להקפיד עוד יותר להפריש את החלה מהבצק ולא להמתין ולהפריש רק אחרי האפייה. אדם ששכח להפריש חלה מהבצק ונזכר בזה רק אחרי האפייה, אז קודם כל לומדים מהפסוק והיה באכולכם מלחם הארץ, שצריך להפריש חלה אחרי האפייה, מהלחם, גם אם לא הפרישו קודם, אבל במקרה כזה צריך לכוון בזמן ההפרשה, שההפרשה מתייחסת גם לטעם שנבלע בתנור, גם עליו מפרישים, וזה מתיר את הטעם שנבלע בתנור, ואפשר יהיה להמשיך להשתמש בתנור בלי בעיה.
על כל פנים, ההפרשה אחרי האפייה, כאשר בבצק היה שיעור חלה, נעשית רק במקרה של שכחה. אבל במצב רגיל, הפרשת חלה חייבת להיות מהבצק דווקא, כאשר יש בו את השיעור, כמו שאמרנו. ההפרשה צריכה להיות בסיום הלישה, זאת אומרת, כאשר סיימו להכין את הבצק, ולא דוחים את ההפרשה עד אחרי שהבצק יתפח וכדומה. מה גודל החלה שצריך להפריש? בזמן בית המקדש, שנתנו את החלה לכהן, היה צריך להפריש חלה בשיעור גדול. לא ניכנס לזה כעת, אבל היום ששורפים ומאבדים את החלה בגלל הטומאה, יש מהפוסקים הספרדים שכתבו שמספיק להפריש כמות קטנה כלשהו. אבל הרמו שלאורו אנחנו הולכים, הוא כותב שבזמן הזה מפרישים שיעור של כזית. מה עושים עם החלה אחרי ההפרשה? אז בעיקרון החלה נועדה לכהנים. החלה היא אחת מ-24 מתנות כהונה שצריך לתת לכהנים על זה שהם משרתי השם בבית המקדש. יש איסור חמור על אדם שהוא לא כהן לאכול את החלה. אבל כיום שכולנו טמאים בטומאת מת ואין לנו אפר פרה אדומה להיטהר, וגם הכהנים הם טמאים מתים, וגם החלה עצמה טמאה, כי נגענו בבצק בזמן הלישה, אז הוא נטמא. אפילו הכהן לא יכול לאכול את החלה. אלא כיום המצווה היא לשרוף את החלה, אלא שאסור לשרוף אותה בתוך תנור האפייה עצמו, כי אז הטעם שלה ייבלה בדפנות של התנור, ותהיה בעיה להשתמש בתנור, כמו שאמרנו קודם, כי החלה הרי אסורה באכילה. יש אפשרות לשרוף את החלה על האש, זאת אומרת באש, או באש שעל הקיריים, שעל הגז, אבל זה כרוך בטרחה לא קטנה, כדי שלא יהיה מצב שאדם ידחה את השריפה של החלה בגלל הטרחה שבזה, ובטעות מישהו מבני הבית עלול חס וחלילה לאכול את החלה, אז כתוב בפוסקים שמספיק לקבור את החלה באדמה. בימינו הדרך הפשוטה לקבור ולאבד את הדבר, זאת אומרת, שלא יאכלו אותו, היא להכניס את חתיכת החלה לשתי שקיות, אחת בתוך השנייה, לקשור אותה היטב ולזרוק אותה להשפעה. זאת הדרך הפשוטה והמהירה. לפי דעת הרמו שאנחנו הולכים לאורו, נוסח הברכה בהפרשת חלה הוא אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה. לכתחילה צריך לברך בעמידה, אבל בדיעבד אפשר לברך גם בישיבה. אחרי הברכה צריך לקרוא שם לחלה, זאת אומרת לומר הרי זו חלה. כדי שלא יהיה הפסק בין הברכה לבין קריאת השם לחלה, צריך להפריד מהבצק את החתיכה שעתידה להיות חלה עוד לפני הברכה. אז סדר ההפרשה הוא כך. קודם כל מפרידים מהעיסה חתיכת בצק בשיעור של כזית שהיא עתידה להיות החלה. החתיכה תהיה עדיין מונחת צמוד לעיסה. מניחים את היד על החתיכה, מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה, לוקחים ביד את החתיכה ואומרים הרי זו חלה. אם לפני שבירכו לקחו את החתיכה ביד ואמרו הרי זו חלה, ההפרשה חלה כבר ואי אפשר יותר לברך. כי המצווה כבר התקיימה. מכאן לדין נוסף. במקרה שהכינו כמה בציקים, ובכל אחד מהם יש שיעור חלה. לא צריך להוריד חתיכה מכל בצק בנפרד, אלא מספיק לקחת חתיכה מבצק אחד, וההפרשה תתייחס גם לשאר הבציקים, ותפתור גם אותם. יש דוגמה חשובה בדין הזה. אישה שהכינה עיסה שיש בה שיעור שמחייב בהפרשת חלה. אבל היא שכחה להפריש מיד אחרי שהיא סיימה לעשות את העיסה, והיא לקחה את הבצק וחלקה אותו לכמה חלקים, ומכל חלק היא כבר קלעה צורה של חלה, או שהיא עשתה עוגיות, ופתאום היא נזכרה שהיא לא הפרישה חלה. האם צריך כעת להוריד חתיכה מכל בצק ובצק שכבר קלעו אותו בצורה של חלה, או מכל עוגיה, או מכל בצק שעשו ממנו צורה של עוגיה, ולקלקל את מה שעשו? התשובה היא לא, מספיק לקחת חתיכה אחת ולהפריש אותה עבור כל החתיכות. יותר מזה, במקרה הזה,
כל החתיכות של הבצק שקלעו ועשו מהם צורה של חלות, לא צריכות להיות דבוקות אחת בשנייה בזמן ההפרשה, וגם לא צריך להניח אותם בחלל של כלי אחד, וגם לא צריך לעטוף אותם במגבת, כמו במקרה שדיברנו קודם. מה שצריך במקרה הזה הוא רק שכל החתיכות של הבצק יהיו לפני האישה שמפרישה את החלה. כאשר כל הבצק שקלעו ממנו חלות שונות, או לחמניות שונות, או עוגיות, נמצא לפני האדם שמפריש את החלה, מספיק לקחת חתיכה אחת של בצק, ולהפריש אותה עבור כל החתיכות של הבצק, שכעת הן קלועות בצורה של חלה וכולי. וכבר ההפרשה מתייחסת להכל. נסביר את הדברים. במקרה שבבצק לא היה שיעור חלה, כי עשו שני בצקים נפרדים שבכל אחד לא היה שיעור לחייב בחלה, שם אמרנו קודם שכדי ששני הבצקים יצטרפו לשיעור אחד שמחייב בהפרשת חלה, צריך להניח את שני הבצקים בחלל של כלי אחד, או לחסות אותם במגבת, או שהם יהיו דבוקים אחד בשני וכולי. אבל במקרה שאנחנו מדברים עליו כעת, שבזמן הלישה היה בצק אחד בשיעור שמחייב בהפרשת חלה, והחלוקה של החתיכות נעשתה רק אחר כך, לא צריך לצרף את החתיכות יחד כדי לחייב בהפרשת חלה, כי החתיכות הללו באו, היו חלק מבצק אחד, הם כבר התחייבו בהפרשת חלה. מה שצריך כעת הוא רק עניין שנקרא מן המוקף. זאת אומרת שבשעת ההפרשה כל הבצקים וכל החתיכות שמפרישים עליהם יהיו לפני האדם, וכך הוא יוכל להפריש על כולם אפילו לכתחילה. אבל אם יש איסות או חתיכות שלא מונחות לפניו, אפילו הן לא נמצאות אפילו באותו חדר והן התחייבו בהפרשת חלה, נכון שלא לכוון בהפרשה לפתור גם אותם, כי הם לא נמצאים לפני האדם. ונקודה נוספת בדין הזה, זה שכדי שיחשב מן המוקף, מספיק שכל החתיכות שהאדם מפריש עליהם יהיו לפניו, זה דווקא כאשר כל החתיכות מונחות על השולחן או על השיש, למשל. אבל אם הן מונחות בתוך כלים נפרדים, כדי שיחשב מן המוקף, לא מספיק שכל החתיכות שבכלים יהיו לפניו, אלא צריך גם לקרב את הכלים שיגעו אחד בשני, וצריך שכל הכלים יהיו פתוחים, ורק אז נחשב מן המוקף להפריש על כולם לכתחילה. הדין של מין המוקף הוא רק לכתחילה, אבל בדיעבד, גם אם בשעת ההפרשה לא היו כל החתיכות לפני האדם, והם לא היו אפילו באותו חדר, או שהם היו בכלים נפרדים ולא סמוכים אחד לשני, אם האדם התכוון בהפרשה לפתור את כל החתיכות, גם אלו שבמקומות אחרים או בכלים אחרים, ההפרשה מועילה לפתור את כל החתיכות. במקרה שהיה בבצק שיעור חלה, ושכחו להפריש ממנו לפני האפייה, צריך להפריש חלה אחרי האפייה, כמו שאמרנו קודם. במקרה הזה שמפרישים אחרי האפייה, לא צריך לקחת חתיכה מכל עוגיה או מכל לחמנייה, אלא גם כאן מספיק לקחת חתיכה מלחמנייה אחת, ולהפריש על הכל, כמו שאמרנו קודם, לגבי הפרשה מהבצק. וגם במקרה הזה שבבצק היה שיעור חלה ומפרישים רק אחרי האפייה, לא צריך להכניס את כל הלחמניות או העוגיות שאפו לתוך חלל של כלי אחד, ולא צריך שהם יגעו אחד בשני, כי כמו שאמרנו קודם, את זה צריך לעשות רק כאשר צריך ליצור שיעור לחיוב חלה בכלל. אבל כאן כבר היה שיעור חלה בבצק, אז כולם כבר התחייבו בחלה. מה שכאן צריך זה רק שכל מיני המאפה שהאדם מפריש עליהם יהיו מונחים לפניו בזמן ההפרשה, מה שנקרא מן המוקף. זאת אומרת שהם יהיו קרובים וסמוכים אליו, לפחות שיהיו כולם באותו חדר. ושוב נציין שכל הדין של מן המוקף זה רק לכתחילה, אבל בדיעבד גם אם ההפרשה הייתה שלא מן המוקף, כמו למשל שאדם מפריש חלה מלחם שמונח בבית הזה, והוא התכוון לפתור בזה גם לחם שנמצא בבית אחר, ההפרשה מועילה גם עבור הלחם שנמצא בבית השני.